אם הייתי יודע שזה מה שאתה הולך לעשות, לא הייתי מביא אותך לעולם. אתה כבר לא ברשותנו. 48% מהמתגייסים החרדים הם חיילים בודדים. גדלתי באזור המרכז כחרדי לכל דבר. למדתי בישיבות בבני ברק, ישיבות לתאיות. הגיע שלב בישיבה הגדולה, רצון לקום ולתרום. אנחנו אומרים לחרדים תתגייסו ותתגייסו, וכשחרדים מתגייסים הם משלמים מחיר כזה יקר, לא רק שהם מוסרים את נפשם ושוכבים בבוץ מול החיזבאללה, גם כשהם חוזרים הביתה אין להם בעצם לאן לחזור. אני לא יכולתי להירדם בלילות. אבא שלי מתקשר אליי איזה ערב אחד, אני בדיוק הייתי בישיבה באותו יום, אבא שלי אומר לי, תבוא, ניפגש בגני יהושע בתל אביב, אני צריך לדבר איתך. הייתה תקופה מאוד מתוחה. ויכוחים עם אבא, שהיה נחרץ בדעתו שאני לא מתגייס בשום פנים ואופן. חכה לו שמה, פתאום הוא מגיע עם תיק. הוא החליט שזהו, מנתקים את הקשר, אתה מבחינתי כבר לא הבן שלי. ההורים שלו התקשרו אליו והודיעו לו, אל תחזור אלינו לעולם. הוא אמר גם לכל המשפחה, לאמא, לאחיות, לאחים, כשמתקשר, לא עונים. עד שעה לפני שבת אני לא יודע איפה אני נמצא. ביקשתי מהמפקדים שלי להישאר בבסיס, כי לא היה לי איפה לעשות שבתות. הגיע אליי חייל ראשון ואחרי פרסום בפייסבוק. הוא סיים מסכת. ועשו לו שיימינג בפייסבוק על זה שהוא כאילו רשע ואומר, כאילו חזיר ואומר, מראה כלפיו כשר אני. אמרתי לעצמי, מי מקבל אותם? מי מחבק אותם? מי שומע מה יש להם? אז אמרתי, בוא תהיה פה, ואני אעזור לך עם הדירה, ואני אהיה המשפחה שלך. וככה זה התחיל. אחרי תקופה, ברוך השם, פתאום התחילו עוד חיילים לבוא, ואז אני שואל את אהרון, מה קורה פה? מי זה כל אלה? אומר לי, בשעה טובה אנחנו פותחים עמותת משפחת עושי חיל. הגעתי לדירה שהיא מעוררת מצעים חדשים. ממש, אני הרגשתי שסוף סוף הגעתי למנוחה ולנחלה. ברוך השם יש גם משפחות מלוות. חיילים באים אלינו שבתות, אנחנו מתעניינים מה קורה איתם, מה שלומם, באמצע השבוע, אם יש טקסים אז אנחנו מגיעים כי אנחנו משפחה שלהם. מאז יש לי לאן לחזור ויש לי לאיפה להתגעגע. אני פשוט מחכה לסוף שבוע. מתי אני אגיע ליום שישי, שאני אחזור לקריית ארבע, לבית. אתמול בערב אני גם בא הביתה, אני רואה משלוח מנות מושקע על המיטה. נכנס אליי חייל, אני רואה שהוא רועד מקור. אני שואל אותו, למה אתה לא בא עם הסוודר, האח תחילת החורף? הוא אומר לי, אין לי. יש לי פה 10 חיילים שיכול להיות שאין להם ציוד חורף. מיד עשיתי זה וראיתי שזה נכון. צלצלתי להראל ויזל, מנכ"ל פוקס. אמרתי לו, תקשיב, אני אבא ל10 ילדים חרדים בודדים שזרקו אותם מהבית. הוא אמר לי, לך לצומת הגוש לחנות שלנו, קח כל מה שאתה רוצה. כל יום ראשון הוא מסתובב בין הדירות להעיר את החיילים. הגיע לרמה כזאת שכל חייל, אהרון יודע כמה סוכר וכמה קפה הוא רוצה. המשפט, אין לנו איך לעזור, לא קיים אצלי. אין דבר כזה. כל החיילים שם, זה הקהילה התומכת והכל. זה פשוט הבית שלי. החלום שלי, שלא יהיה מישהו במדינת ישראל שהלך לשרת את עם ישראל, שמקריב את נפשו כדי שאנחנו נשב בשקט, שלא מישהו יחבק אותו וינשק אותו כשהוא חוזר הביתה.